שלום לכולן, מה שלומכן, לייב ספונטני על למה נשים מאפשרות יחס מסוים, יחס לא ראוי במערכות יחסים. אתגר הזוגיות הגדול, מבחנים שגברים עושים בתחילת הקשר ומשפיעים על מערכת היחסים הזאת, במיוחד אחרי החודש הראשון. אולי בקודם קצת נתקע, אז החלטתי להתחיל את זה מחדש. אז אני רוצה רגע שוב לשתף אתכם סביב השאלות שעולות בפניי, במיוחד אחרי איזשהו קשר של חודש ימים, ולא מעט נשים מספרות, מדווחות, משתפות בעיקר, שהקשר הוא קשר שמתחיל בצורה נכונה, בצורה טובה, בצורה שהן מרגישות שוואו, יש פה משהו כל כך משמעותי ופוטנציאל מדהים, אבל משהו דואך אחרי